עמדתם שם ודיברתם, יכולתי לצלם. משיקה, תסתכל למצלמה. וואלה, וואלה. זה קוקו, קוקו לציפור. אקשן, סורי. מנו לדרך, מנו לדרך. לצולעים ולפסחים. אמיר, בחייך, תפסיק עם הפרזות האלה שלך. יש לך תכונות מאוד לא סימפטיות עם העניין הזה. טוב, אני גם כן רוצה לצלם שיש... ינקלה, תוציא! זה היה רעיון של אמיר. רונן, בוא... אז עוד אחד, יש עוד אחד. אחד רק בשביל מנשה. הנה, בא יוסי, נכון. עכשיו תיכנסי עד בפנים. נו. גם יוסי לא היה. טוב, רגע, אני אצלם את שלושתם, את אמיר, ינקלה. יוסי, אנחנו נגיד שהסתרנו אותו. אני ממש נרגע, אני מתעלם, אתה תוסי. רגע. יאללה, מוכנים, מכאן? טוב. טוב. מה יהיה? אצלך שמירה, אתה רואה? אתה מצלם כל המידה, יש לך את חוט החשמל הזה. אוקיי. ראיתי, אולי ראיתם את הדובדובנים במקרה? יוני.